באמת, האקדמיה הישראלית כולה סובלת מהבעיה הזאת, ומה שראינו בצלל זה פשוט עוד מקרה. פשוט עיבוד היכולת להבדיל בין טוב ורע, אור וחושך. זה מה שאני רואה היום באקדמיה הישראלית. מצד אחד, ארגון טרור שמשתמש בילדים כמגן אנושי, שומר 2 מיליון איש כבני ערובה, ומצד שני, מדינה מתוקנת בסוף היום משכן של אור במזרח התיכון, באזור כל כך אלים וחשוך. ובמקום שהאקדמיה הישראלית והסטודנטים שלה כן. ידעו להבדיל בין הצד הטוב ולצד הלא טוב, הרי בסך הכל יש פה ארגון ששולח אנשים לגדר כדי למות. זה הרי לא שפוי ולא הגיוני. במקום להטיל את האשמה עליהם, האקדמיה לוקחת צד ומזדהה עם צד שמעיף עפיפונים, עם צלבי קרס. הדבר הזה הוא ליקוי מאורות מוסרי. לא יודעת, אולי... אני חושב שזה הזוג. זה אומנות, ואם שנה הבאה ביום השואה יעשו מיצג אומנות שמפאר את הנאצים על אל הבדולח, אז גם יגידו שזה אומנות? הרי זה אותו דבר. אתה משווה, אבל אתה לא יכול להשוות בין הדברים האלה. אבל החמאס משתמש באמת בצלבי קרס. אתם גם לא מרשים לסטודנטים.